כשאני מסתכל אחורה, אתה הולך לימים הראשונים, אתה הולך להקים מפעל בחולות, זה משהו. להתחיל מאפס, חזון, חלום, יש פה חלוציות, יש פה ציונות, יש פה גאווה אדירה. לו יהי, אנא, לו יהי, כל שנבקש לו יהי. מקסימה הוקמה כאחד מלקחי מלחמת יום כיפור. עוד יש מפרץ. יכולת הייצור של חמצן, בייחוד לחיל האוויר, שיהיו מרוכזות במפעל אחד במרכז הארץ, ללא גיבוי נוסף. חיפשו נקודה אסטרטגית רחוקה. הנקודה הדרומית שנבחרה סיפקה תעסוקה. התפיסה הייתה שמקסימה צריכה לצאת מענה במקרה חירום רק לצבא או לבתי חולים בשעת חירום, ואז הכמויות הן קטנות, וגם המתקן שהוקם היה מתקן קטן. מקסימה של אמצע שנות ה-80 הייתה חברה קטנה ומאוד אינטימית. התעסקו בייצור של חמצן, חנקן וארגון ונייטרוס, ייצור של אצטילן, מה שמתעסקים היום אבל בקטן יותר. אופי הלקוחות בגדול זה מערכת הביטחון, על כל שלוחותיה בתי חולים, תעשייה כימית פטרוכימית. ב-94-5 החברה עברה את המהפך הראשון שלה, והוקם המפעל ברמת חובב. הסיבה שהגענו לפה זה שהמתקן במצפה רמון כבר לא יכול היה לעמוד בהיקפי המחירות. נדרש לו גיבוי נוסף במפעל אחר. באותה תקופה גם אנחנו התחלנו את הנושא של הגשר צנרת, וחיברנו בצנרת את הלקוחות שמסביב. זה היה השיקול בעצם, אחד השיקולים להקים את המפעל ברמת חובב. זו הייתה תפיסה שיווקית חדשנית. החברה גדלה, התחלנו לעבוד עם טבע אז, שהיה לקוח, הוא רק הגיע אז לרמת חובב. הייתה התעקשות גדולה, זה היה המתקן המשמעותי של אז. החברה השקיעה את כל החסכונות שלה בהקמת המתקן הזה, והיו ציפיות גדולות. מקסימה בשש שנים האחרונות הביאה את עצמה למעשה למקום של חברה מובילה. נכנסנו לשוק הפדה. נכנסנו לשוק המדיקל. אנחנו היצרן היחידי בארץ של המקסיקול, שידוע ומוכר יותר בשם גז הצחוק. אנחנו מספקים מכשור רפואי. עיסוק בתחום הרפואי שם את מקסימה במקום ערכי יותר. מדובר פה בהצלת חיי אדם. זה מחייב לשירות, לאיכות, אמינות. יש לנו אופי של לקוחות שחייבים כל הזמן לקבל חמצן וחנקן. יש מקרים שאנחנו מציבים גם מערכות גיבוי למערכות הקיימות. אתה לא יכול להגיד לבית חולים, אני איננו. אתה לא יכול להגיד לחיל האוויר, לא תספק לו חמצן. מה, אז המטוסים לא יטוסו? לכן האחריות היא עצומה. אנחנו למעשה תופרים ללקוח את החליפה או את מערכת האספקה שהוא צריך. כשזכינו במכרז של התעשייה האווירית, שהחלפנו להם שיטות שהם עבדו איתם למכלים נוזליים, הם מאוד מאוד העריכו את זה. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו משתדלים להביא את הפתרון הטוב ביותר, הנכון, המתאים ביותר ללקוח, לפי מה שהוא צריך. מפעל אשדוד קם בתוך שנה מהיום שהתחלנו לבנות את המפעל. מבחינה טכנולוגית אני חושב שהמפעל הזה הוא המפעל הכי מתקדם בעולם במה שהוא עושה. הטכנולוגיה הכי חדשה, המערכות הכי חדישות. קיימנו פה את קו הצינור ליהודה פלדות. במקום לקבל חמצן נוזלי במכלית, הוא מקבל חמצן בצינור. הוא מוריד את העלויות, כושר התחרות שלו משתפר. אתה מרגיש סיפוק גדול כי אתה למעשה אנחנו צומחים עם הלקוחות. כשבאנו לאתר הזה, לאשדוד, ידענו שאנחנו הולכים עם יהודה פלדות, ידענו שאנחנו הולכים עם הקורנס, ידענו שאנחנו הולכים עם בתי הזיקוק, פס זיקוק. והחבר'ה האלה צריכים לדעת שכל מה שהם יצטרכו בגזים, מקסימה פה כל הזמן צעד לפניהם. מילת המפתח שאני מאמין בה בכלל כתעשיין, זו קיימות. מה שנקרא sustainability. אומרת בעצם על המקום של התעשייה מול הקהילה והסביבה. ואנחנו עושים הרבה מאוד בעניין הזה.
אנחנו מאמצים שבט צופים פה באשדוד, כיוון שאנחנו חדשים פה בקהילה והיה חשוב לנו להתחבר אליהם. אנחנו מפעילים תוכנית למצוינות בתחום הטכנולוגי, שבה אנחנו מעודדים ילדים בגיל חטיבת הביניים להבין ולהיפתח לעולם הטכנולוגי. אנחנו משקיעים 7 דונם של גינות באזור תעשייה רמת חובב, במים מטוהרים ממתקני הייצור שלנו, שבמקום לזרוק אותם לשפכים, הפרחנו איתם את השממה. מקסימה, חשוב לה מאוד הערכים, חשוב לה מאוד מעורבות חברתית, וזה כיף לראות שאתה עושה משהו שנותן פירות. מקסימה היא חברה עם נשמה, רואים פה את האכפתיות ואת הרצון ואת הנכונות בכל שעה להירתם למאמץ ובעצם לעזור. האנשים באמת בונים הכל, עושים הכל, ומשם הכוח. כשעליתי בארץ, התחלתי לעבוד פה, כמו משפחה. מקום שאני נורא נהנה לבוא לעבודה בבוקר. מאוד אוהב את החברה. בשבילי זה בית שני, אני מבלה פה יותר מאשר בבית שלי. מקסימה זה חלק ממני, תוריד את מקסימה, תוריד לי חלק מהגוף. עבורי מקסימה היא מקום שבאמת התפתחתי בו, נשארתי בו. זה מקום גם לעתיד, להמשיך בו. אני רואה את העתיד שלי, אני רואה שיש לאן להתפתח. אין גבול להזדמנויות. פשוט אין גבול. מקסימה מסתכלת על פעילויות בחוץ לארץ, מקסימה מסתכלת על תחומי פעילות חדשים שמשיקים לעולם שלנו. אנחנו חושבים על העתיד כל הזמן, בלי לאבד את האחיזה בקרקע. יש פה צוות נהדר של עובדים, שעובדים ביחד בהרמוניה, ומזה אין גבול.